שרס. פורטן מכניס פנימה לבסטון, לא מספיק טוב, בסטון עושה סן מאוד עם הסיבוב הזה, אבל בכל זאת עושה את הסיבוב ואת הנקודות, נקודות השדה הראשונה. וויצ'יץ', בסטון מתחת לסל, בומבה. זה הגדולה של וויצ'יץ' שלא הולך... מה שקרה זה בוודאי הגביר לו את התסכול עוד יותר. עם הבאזר, עם הבאזר. טורנטו נושא את הנקודות האלה וזה נגמר ב-22-16, לא נכנס. קקיוזיס תלה בתחילת העונה בששת המשחקים הראשונים מחוץ הקשת ב-53%, הוא היה 0-7 מאז, ותראו מה קורה כאן. טורנטו עם עוד 3 נקודות וסיינה כבר ב-31-19, לא נכנס. דוקאוסקס, ההתקפה הזאת עם דנק של אנדרסן, כל הכוח. גם הערב בינתיים אין אחד שנשאר לשבת כאן ביד אליהו אחרי המהלך הזה. האסיסט של שרס והבומבה פצים כי הצ'גלה לעלייה הזאת לסל. ראינו במכבי הגנה במוסקבה בשבוע שעבר, כל זה נעלם כאילו לא היה. בינתיים במשחק בין ז'לגיריס לבין צסקה, ז'לגיריס מוליכה בנקודה 42-41 בתום המחצית הראשונה. זו תוצאה מצוינת למכבי, מכבי הייתה מובילה כאן והייתה בדרך לאליפות הבית. אבל כרגע זה לא קורה, אנחנו עוד מעט נעשה את הניתוחים כאשר פיני עושה את פסק הזמן ואנחנו עם תשתית. פארקר עולה לשלוש ופוגע. קיאצ'יק, הקהל צועק צעדים, השופטים לא נותנים, וטורנטו נושא את שתי הנקודות הראשונות של סיינה במחצית הזאת. הגנה נהדרת של וויצ'יץ', סגר את קיאצ'יק את קו התנועה גם אחרי ההטייה. גם שזה יהיה שונה מאוד במחצית השנייה. ועכשיו פארקר נכנס, עושה את זה. וקלקטי רץ על השולחן שלנו אל המזכירות, אומר תנו לי פסק זמן, מכבי ביתרון נקודה אחת, 56-55. והקהל בהיכל רוקד, תראו את הכדור המצוין הזה שמגיע אל פארקר שעם כל הנשמה קובר אותו בפנים ועושה את הנקודה העשירית שלו. הנקודה אחת, פורשטיין עכשיו על הפארקט, שרס מנסה לעשות את החדירה ועושה את הנקודות, וקלקטי בא ואומר אם זה לא צעדים, מה זה צעדים? יש צדק מסוים בדברים שלו, אבל השופטים במנוחה של חצי דקה והוא כבר יחזור אל הפארקט כאשר מכבי כבר בשבע הפרש. טורנטון מוריד בחזרה לחמש. צריך להוביל, להמשיך להוביל את טורנטון ימינה, ברגע שהוא חודר בשמאל קשה מאוד לעצור אותו. בין האצבעות שלה. וויצ'יץ' מקבל את הכדור מצוין ועושה את הנקודות שלו. וויצ'יץ' מגיע בסך הכל אל הנקודה השמינית שלו במשחק הזה. בורשלף התכוון למסור בכלל לשרס בצד שני איכשהו. לא הייתה יעילה בכלל, ומכבי אומרת תודה רבה. תומאס עם הנקודות. איזה משחק של תומאס, 17.8 מ-10 מתוך הצבע. עכשיו שסיינה מנסה להכתיב. אנדרסן מוריד את ההפרש שוב ל-4. קשה עם סיינה היום. כל הכבוד להם רמי, אתה יודע מה, אז הם שידרו אולי שהמשחק... מוליך את ההתקפה הזאת של סיינה, מחפש את האיש הפנוי, מוצא את פוצי טורנטון, טורנטון מכניס את זה פנימה, ושוב זה יוצא החוצה. שימו לב, האיש הזה יודע לקלוע מ3, הפעם הוא מחטיא, שלף נאבק על הכדור, טורנטון לוקח אותו. שוב זה... כן, הפעם זה נכנס, 3 לשעה של בוקצ'ביץ' ו... 2, לא. סודק מסמן 2. רק 2, אז אין שוויון, זה 84-83. אבל עוד פעם אתה רואה את בעיית הריבאונד, ופיני מתעקש משום מה להישאר עם הרכב שגם בלוטנטל וגם גורשלף הם לא ממצטייני הריבאונדים.
דקה וחצי לסיום. האיש הזה, הכל בידיים שלו, שרס עושה את הנקודות. שרס מגיע ל-25 נקודות. מכבי שוב בשלוש הפרש, אבל סיינה רצה, והעבירה הזאת של בלוטנטל עד 100 קו. והכדור בחוץ, אנחנו איתך מהר, אילה, דיווח מהספסל של מכבי. פיני רואה מה שאתם ראיתם ומוריד את בלוטנטל, הוא מבקש מפארקר לתת עבירות, אין לו בכלל עבירות, וניגור שלב מבקש בשום פנים ואופן להימנע מהחמישית. זה אומר שבויצ'יץ' בחזרה על הפרקט, אדון בוצי סטונטון שנתן במשחק הקודם נגד מכבי את המשחק הכי חלש שלו עם 1 מ-11 מהשדה, ועם 4 נקודות בלבד, ילך פעם נוספת אל הקו, יש לו 10 נקודות הערב, והקהל בהיכל ינסה להפריע לו גם בניסיון הזה, אבל זה נכנס. אנחנו ב-86-84, השעון ירוץ לדקה 21. אין רגע מנוחה במשחקים של מכבי, כאן בהיכל נוקיה, בדירוג, בסיבוב הבא. שרס עדיין עם הכדור, השעון אומר עוד 5, ותומאס לא מצליח לעשות את הנקודות, וויצ'יץ' לוקח, צריך לזרוק, צריך לזרוק! אין, עבר הזמן. זה כבר היסטוריה, אנחנו 45 שניות לסיום, 86-84 למכבי. קיאצ'יק. מבצע עבירה עליו אם צריך. יש עבירה, יש עבירה, אין סל. כמה יש לו ערב? 3 מ-6. וריבאונד של פארקר. שרס. עוד 28 שניות, מכבי ביג, יתרון של נקודה אחת, היא צריכה לעשות צהל מההתקפה הזאת. הכדור יישאר של מכבי. שוטים מבחינתה של מכבי, מכבי צריכה עכשיו, ב-22 השניות שנשארו, לנצח. וויצ'יץ' עם הכדור. קיבל את הכדור רחוק מהסל. אבל הוא נכנס וויצ'יץ' ולא מצליח לעשות את הנקודות, והעבירה של פארקר. זריקות האיטלקים. לפחות אחת. מכבי צריכה פשוט לקלוע את הסל בהתקפה האחרונה. בעונה שעברה מכבי ניצחה כאן את סיינה 26 הפרש. היא ניצחה אותה גם במשחק בסיינה, גם העונה במשחק בסיינה. קצת ריבאונד רמי. אבל זה כל כך קשה הערב. ההקטעה הראשונה של אנדרסן. לוטנטל עורב כדי לקחת את הריבאונד, אבל אין ריבאונד. יש שוויון. 86-86, התקפה האחרונה של מכבי, כל כך הרבה תלוי בגורל ההתקפה הזאת. שרס, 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 הולך אל הסל, וקולע! יש עוד שנייה וחצי, יש עוד שנייה וחצי, אבל המשחק הזה נגמר, ומכבי מנצחת 88-86, ומי אם לא שרס, האיש שרק לפני שבועיים, כמה שבועיים, שלושה, ראינו את הקלוזאפ העצוב שלו כאן על הספסל במשחק נגד ז'לגיריס, כאשר הוא קורקע, הוא האיש שעושה את הניצחון במוסקבה, הוא האיש שעושה את הניצחון כאן הערב.